אז קודם כל, תודה לכם שבאתם, אני כבר מתיישבת איתכם. יש לנו היום נושא שהוא מרתק בעיניי, ואנחנו ככה, יש איתנו בפאנל היום פסיכולוג ארגוני, וזה בדרך כלל יש לנו משפטנים ומשפטניות, ואנחנו קודם כל נורא שמחות שבאת, אז תודה רבה. ואני דווקא אתחיל איתך. האם אתה תוכל להסביר לנו, אני מדברת עכשיו ככה על הרמה החברתית, הסוציולוגית, מה זה בכלל התאמרות בעבודה? אם הבוס למשל הגיע בבוקר עצבני ולא אמר לי שלום, זה נחשב התאמרות בעבודה? כנראה שמישהו יתאמר בו בבית, קודם כל. כשאנחנו מדברים על התאמרות בעבודה, הבסיס זה בעצם ניצול כוח לרעה. שזה דברים שאנחנו רואים גם בהטרדה מינית, וגם בנושא של התאמרות בעבודה. יש הרבה מיתוסים שגויים בנושא הזה של התאמרות בעבודה. אחד מהם זה בעצם החוסר הבחנה של ארגונים, או של מנהלים בארגונים, בין ניהול דורשני לניהול דורסני. אני בעד ניהול דורשני, אני בעד לדרוש איכויות, עמידה בלוחות זמנים, עמידה בשירות, בכל הפרמטרים, בעלויות וכן הלאה, בין ניהול דורשני שהוא ראוי וצריך, לבין ניהול דורסני יש מרחק אדיר. ובגדול... תן לנו דוגמאות. סליחה? תמחיש לנו את זה קצת בדוגמאות. כי זה בעצם סיסמאות. מה זה התאמרות בעבודה? איך אנחנו מגדירים אותה? איך אנחנו מקמתים אותה? הרי לעובד אחד זה ייחשב התאמרות, לעובד אחר זה לא ייחשב התאמרות. כן. אז כמובן שאנחנו מדברים על טווח די גדול, ובין מה שנקרא אינסיביליטי או התנהגות לא נחמדה או לא נעימה, לבין התנהגות לפעמים באמת פתולוגית, מרושעת, אכזרית, בלתי הגיונית, בלתי סבירה בעליל, יש רמות. אני כמטפל, מגיעים אליי אנשים שהם, אני אומר, ב-50 גוונים של האפור, זה האפור כאב והשחור. עכשיו, ההיקף של התופעה הוא עצום, ולדוגמה, זה לאו דווקא צעקות וכללות והשפלות, זה יכול להיות גם מה שאני קורא הטיפול השקט. אני פשוט לא סופר אותך, אני לא רואה אותך, אני מדיר אותך מדיונים, אני לוקח לך את התפקידים שלך, אני מצמצם אותך, מקטין אותך, מערער אותך, מאפס אותך, גורם לך להרגיש שאתה כלום, ושעושים זה טוב ומצרפים לזה בידוד חברתי, חרמות, כמו בבית ספר, חרמות. אסור לכם לדבר איתו, לא כדאי לכם לדבר איתו, ולא תמיד צריך להגיד את זה, אנשים מבינים. שעושים את הבידוד החברתי ואת הבידוד המקצועי, יושב היום בעיריית תל אביב אדם שמגיע כל בוקר לחדר, ובהגדרה אסור לו לעבוד. לא מרשים לו לעבוד, והעונש שלו, גם לא מוכנים לפטר אותו, הוא מסיבות אחרות, זה נושא מורכב, אבל 4 שנים, עכשיו אנשים, כתוצאה מזה, לפעמים לא רק מאבדים את מקצועם ואת פרנסתם, מאבדים את שפיותם, והסטטיסטיקה בעולם אומרת ש10% ממקרי ההתאבדות של אנשים בגיל העבודה, זה כתוצאה מהתאמרויות בעבודה. אז נגיד שבחלק מהמקרים גם היה איזושהי מחלה משנית, או שהיו דברים אחרים שהובילו לזה. אבל בפועל, אני באופן אישי מכיר מקרים, אני לא מכיר מקרים של אנשים, שלא רצו לחיות יותר, או לא הצליחו לחיות יותר, ומתו כתוצאה מהתאמרות בעבודה. אבל כמה התופעה הזאת רווחת? כי לא שומעים על זה בכלל. לכן הספר שלי... למעט מני נפתלי, לא, תכף נדבר על זה. הספר נקרא המגפה השקטה. למה היא שקטה זה נושא של פאנל בפני עצמו. אבל קודם כל, אחד מכל 4 עובדים בישראל, במהלך הקריירה שלו, יחווה התאמרות של 3 חודשים ויותר, שתשאיר בו את אותותיה. היום זה, אגב, פרסום ראשון בישראל, סקר שעשיתי יחד עם אוניברסיטת חיפה בהרי, בהסתדרות הרופאים בישראל, ואתם הראשונים ששומעים את התוצאות, אבל ששאלנו רופאים והגדרנו התאמרות בסקאלה החמורה, ושאלנו רופאים, אם אתם יודעים על מה מדובר, אז חוץ ממי שהיה שם עם כתף קפואה ולא הרים את היד, כולם ידעו במה מדובר, ששאלנו רופאים אחר כך בשאלון אנונימי, האם,
וכאן אני אתן רק שתי שאלות שיענו לשאלה. האם אתה באופן אישי סבלת מהתאמרות? התשובה של 55% הייתה כן. ודיברנו על התאמרות של רופאים ואנשי סגל ברופאים. לא משפחות של חולים והטקס הקבוע בבית חולים ברזל היה שכל שבוע רופא מקבל מכות. לא היינו שם. והייתה עוד שאלה מעניינת. אם כבר הנעלה ידעה על תלונה, מה היא עשתה? והיו שלוש אפשרויות. אחת, עזרה למתלונן. שתיים, התעלמה. שלוש, פגעה במתלונן. So here is a good news. ב5.5% מהמקרים, הנהלה עזרה למתלונן. כלומר, ב94.5% מהמקרים, סליחה לשברי אחוז, או שהתעלמו, או שפגעו במתלונן. אז למה לא שומעים על זה? יש סיבות טובות. עכשיו, התופעה הזאת נפוצה... אז בוא נגיד לנו ממש בקצרה למה לא שומעים על זה. ממש ככה בכמה משפטים, למה אנחנו לא יודעים מזה? למה רוב האנשים שואלים אותי, למה בכלל צריך את הצעת החוק הזאת? זה לא... אין תופעה כזאת. אוקיי, אז... לא. אוקיי. קודם כל, שאני התחלתי לפני כמה שנים לדבר על הנושא הזה, אנשים הסתכלו עליי, כמו שבשנות ה-50 או ה-60 מישהו היה מדבר על פדופיליה. מה זה הדבר ההזוי הזה? מה זה הסטייה הזאת שאתה מדבר עליה? אין כזה דבר. איך אמר היהודי שראה פעם ראשונה בחיים ג'ירפה? או זברה? אין חיה כזאת. היום המילה התאמרות כבר מקושרת ומשויכת להתאמרות בעבודה. המילה האמריקאית זה bullying at work, או harassment at work, או incivility. עכשיו, אנשים לא מתלוננים כי הם מפחדים. אנשים לא מתלוננים בגלל מבנה האישיות שלהם. ובדרך כלל יש אפיינים מאוד קבועים לאנשים שנפגעים. אחד המיתוסים שאנשים שנפגעים מהתאמרות זה אנשים בקצה שרשרת המזון התעסוקתי. ולא ככי. האנשים שנפגעים מתאפיינים בכך שהם אנשים ערכיים, אנשים אכפתיים, אנשים שהם מאוד מקצועיים, אנשים שמקדימים חובה לזכות, אבל הם גם אנשים שמתקשים לשים גבולות, ושהם רואים רוע צרוף, בגלל שהם בטבעם אנשים מאוד טובים, הם לא בדיוק מבינים שזה רוע. ושזה נפגש עם התנהגויות שחלקם פתולוגיות, על פי ה-DSM, לא על פי, נוצר כאן האלכימיה הבלתי אפשרית הזאת, ובספר שאני מתאר מקרה של מרצה בחוג לניהול באוניברסיטת הנגב, זה מקרה שהתפרסם בעיתון, והמרצה הזה 13 שנה סבל נורא, אני משתמש פה במילה עדינה, ורק כשהוא עזב, הוא הבין שהוא בכלל לא היה לבד. אבל מה שקורה, האופי של התאמרות כמעט תמיד הוא מניפולטיבי. והוא בא בעורמה ובמנות קטנות, ולאט, לאט, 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 והאדם נחלש, ושהוא כבר חלש, ואולי כבר מבין מה קורה לו, אם הוא מבין, אם הוא לא יפנים, וחשב שהוא באמת הדפוק, אז כבר אין לו כוחות להתמודד. כמובן. וזה רק מהצד של האיש. אפשר לדבר הרבה למה הארגונים שותקים, ולמה יש, יש לי עוד שאלה דווקא, שוב, אליך, וכבר אני אעבור לחברות הפאנל האחרות, האם אתה רואה התאמרות בעבודה שונה או חריפה יותר כלפי נשים, עובדות? אז אני חושב שאנחנו כאן בשובר שוויון, נכון? אז יש שוויון נפלא, לצערי. גברים פוגעים בגברים ונשים. נשים פוגעות בנשים וגברים. נשים פוגעות בערך פי שתיים ויותר בנשים מאשר בגברים. גברים פוגעים שווה בשווה בגברים ונשים. עכשיו, אז אם אני אעשה חישוב מתמטיקה פשוט ממה שאמרת, נשים סובלות יותר מ... כן. ההפך. נשים פוגעות יותר. נשים פוגעות יותר, אבל... הן פוגעות יותר בנשים. אז אם גם גברים פוגעים בנשים, וגם נשים פוגעות יותר בנשים, אז הווה אומר, נשים נפגעות יותר. אז אנחנו לא בשיעור מתמטיקה, אבל עוד נתון למשוואה. 75% מהפוגענים הם המנהל הישיר, או מי מטעמו. ב-75% מהמקרים. עכשיו, יחס מנהלים למנהלות בישראל זה 1:7. שירי אמרה כאן בחצי בצחוק, ורצית, הדבר הראשון שעלה לי, שיש הרבה פחות מנהלות נשים מגברים, אז בכל זאת יש לנו תשובה. נכון, וזה בדיוק מה שמסדר את המשוואה. אגב, זה מאוד מעניין, ואם מישהו כאן מחפש עבודה לדוקטורט, מאוד מעניין לראות האם יש חלק מהנשים שהמנהלות שהגיעו לתפקיד הניהול, כשהם ימצאו דפוסי התנהגות גבריים שליליים. זה נושא למחקר. דפוס התנהגות גברי שלילי?
התאמרות בעיניי, זה דפוס אנושי. לא, אבל אני מדבר על חוסר האמפתיה, על דורסנות, על לא להפעיל את המצפון, יש כאלה ויש כאלה, כן. את יודעת מי שאת מייצגת ולא מייצגת. טוב, תודה. אני, בגלל שאנחנו באמת יושבים פה בפאנל לזכרה של אודליה, אז אני תוך כדי אשבור קצת את השיח שלנו על התאמרות בעבודה, ואני אשאל את חברות הפאנל שהכירו את אודליה קצת על אודליה. אז אדרה, אני מתחילה ממך בעניין הזה, אם תוכלי לספר לנו איזה סיפור קטן על אודליה, אנחנו נשמח. טוב, שלום לכם ותודה שבאתם. אני רוצה קודם כל להודות לשלומית וגם לשיראל, שאף אחד לא הודע לך, על ההתמדה בהעלת זכרה של אודליה. זה כמובן מראה את האופי הנפלא של אודליה, אבל גם את החברות שיצרתם אתם עם אודליה, ועל כך תיסעו כל תודה. תודה. אני מאוד מעריכה את זה. אודליה הייתה פורצת דרך, זה לא סוד. קשה מאוד לבוא כבן אדם ראשון ולהציג נושאים ולהציף אותם בציבוריות בכלל הישראלית והעולמית. הנושא של נשים כמובן שהיה בראש מעייניה, אבל כשהיא הציגה את הנושאים האלה של נשים, היא הציגה אותם לא מנקודת מבט של נשים מסכנות, אלא מזווית של אישה כחלק מכוח העבודה. סיפורים על אודליה יש לי למחביר. אני אספר סיפור אחד קטן אישי, שאפילו עד הרגע הזה קצת לא נעים לי ממנו. הייתי בקשר עם אודליה במסגרת עבודה משפטית שעשיתי. עסקתי בגישור של תיק מסוים, ואודליה הייתה, הצגה את אחד הצדדים. ויום אחד, אני חייבת להודות, זה היה ממש בתקופה שסמוכה לפטירתה. הרגשתי לא טוב, הייתי חולה באיזה מחלה בריאה, שפעת או משהו. ואודליה התקשרה אליי, שאלה אותי, תגידי לי מה קורה, למה לא קבעת? אמרתי, תשמעי, אל תשאלי, אני לא מרגישה טוב וזה. והיא אמרה, וואו, מסכנה. אני מציעה לך לשכב ולהתאושש. וחודש אחרי זה היא נפטרה. אני עד הרגע הזה חושבת לעצמי, איזה תעצומות נפש צריכות היו להיות לה בשביל לחשוב שאני מסכנה. זה ממש מראה על האישיות שלה. היא פשוט לא הרגישה את עצמה חולה, היא קיימת לנצח. נכון, זה היה אחד, תודה, זה סיפור מאוד מרגש. זה אחד הדברים בעיניי שהיו הכי מופלאים אצל אודליה. אני חושבת שרוב האנשים שהכירו אותה מאוד הופתעו, כי היא באמת נראתה כל כך בריאה תמיד, ואף אחד לא עלה על דעתו שהיא הייתה חולה, והיא עשתה את כל מה שצריך כדי לפרוץ ולעשות ולהילחם, ובאמת זה אחד הדברים שמאוד אפיינו אותה. תודה. תודה על השיתוף הזה. מאוד חשוב. ואני אשאל אתכם שאלה שבעצם היא מופנית כרגע לשלושת המשפטניות. למה בכלל אנחנו צריכים את הצעת החוק הזאת? הרי בהצעת החוק חולקה לכם, אז אני לא מדברת מה היא אומרת בדיוק, אבל הרי חובות הנאמנות ותום הלב במקום העבודה אוסרים ממילא על התאמרות, הרי זה לא יעלה על הדעת של התאמרות בעבודה, זה משהו שמותר רק בגלל שאין חוק שאוסר. הרי זה ברור לנו שגם היום, אם אני פונה לבית הדין לעבודה כי ספגתי התאמרות בעבודה, יהיה לי מזור, לא ישלחו אותי הביתה כי יגידו לי, לא, זה בסדר כי אין חוק. אז אני אשמח לשמוע מכן למה צריך את הצעת החוק הזו. שותכם, אני אתחיל. קודם כל, נאמר כאן בצדק על המגיפה או המהפכה השקטה, המגיפה השקטה. אנחנו גם יודעים על מחקר שעשה בני פפרמן, מנהל תחום המחקר במשרד הכלכלה, על האובדן הכלכלי המאוד מאוד כבד שיש
למגפה השקטה הזו. זאת אומרת, אנחנו בהחלט יכולים להצביע על פגיעה אנושה בפריון של כוח העבודה, בדיוק בשל התאמרות בעבודה. זאת אומרת, זה כמובן לא רק העובד הספציפי שנפגע מההתאמרות, אלא כל מה שקורה בעקבות זה. הוא כמובן סובל. כשהוא סובל, אז או שהוא, התפוקה שלו יורדת ואז היא משפיעה על האחרים, או שהחוויה הקשה שהוא סובל ממנה גם משפיעה עליכם. זאת אומרת, אלה דברים שאני מתנצלת שאני לוקחת פה את הכובע הכלכלי, אני פחות אוהבת אותו, אבל חייבים גם להתייחס למימד הזה. זאת אומרת, זה לא איזושהי תופעה חברתית או איזושהי אמירה של קורבנות, לא. זו פגיעה מאוד מאוד קשה, שהיא בסופו של דבר גם פוגעת במעסיקים, כשם שהיא כמובן פוגעת בעובדים שנפגעים מכך. למה אנחנו צריכים את החוק הזה? זו שאלה מאוד מאוד מתבקשת, כי לכאורה האינסטינקט הראשוני זה עוד פעם העורכי דין האלה שמחפשים לעצמם עוד עילות להיגרר אליהם, ובשמה צריך גם את הכאב ראש הזה, ואני תמיד משתמשת באחת אני ממש מתייחסת במובן המשפטי אפילו. כן, כן, אז אני אומרת, אחת מהתגובות, התקבלו כמובן כל מיני תגובות לגבי החוק הזה של עוד פעם משפטיזציה של התנהגויות חברתיות, ואיך אנחנו בדיוק נגדיר, כמו שאמרת, לא אמר לי שלום בבוקר, אז זה לא שם, זה לא שם במובן הזה שאנחנו מדברים על תופעה, כאמור, שאנחנו יכולים להצביע עליה גם ברמה החברתית וגם ברמה הסוציולוגית וגם ברמה הכלכלית, ואנחנו צריכים לתת לה שם. השיום פה הוא חשוב מאוד. צריך לדבר על זה. עכשיו, אנחנו יכולים לדבר על זה במחקרים, וזה חשוב מאוד, אבל עד שאנחנו לא ניתן לזה את הגושפנקה המשפטית, לא נוכל לקחת את זה צעד אחד קדימה בשביל באמת להילחם בתופעה. אנחנו בהחלט צריכים להיזהר מסיטואציה שבה אנחנו נותנים יותר משקל לפרוצדורה מאשר למהות. וכתב על זה פרופסור גיא מונדלק, שהוא מדבר על השימוע שבאיזשהו מובן הפך להיות משהו שהוא מאוד פרוצדורלי. זאת אומרת, אני עובר על כל מה שאני צריך לעבור בשימוע כדי לעמוד בדרישות של ההלכה, אבל בסופו של דבר יש איזה ערך מהותי מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, מעסיקים מבינים שהם צריכים לעשות שימוע, והם בסופו של דבר כדי לעמוד בפרוצדורה גם עושים את המהות בצורה לא רעה כל כך. והרבה פעמים כן, השימועים האלה מראים לנו שאנחנו מצליחים לתקן עיוותים שקורים. אז כן, יש ערך מאוד מאוד חשוב לשיום הזה, יש ערך מאוד מאוד חשוב לאמירה של המדינה, שהיא באה ואומרת בחוק ולא בתקנות ולא באיזושהי אמירה אגבית של פסק דין כזה או אחר, של אני מכירה בתופעה הזו, אני מגנה את התופעה הזו, ומי שיתנהל בצורה כזו או אחרת, אז אני גם אדאג שהוא ישלם על כך. ואפשר כמובן לתת הכרעה אם זה לשלם מספיק או שהפיצויים הם לא מספקים, אבל זה צריך להיות כתוב בספר החוקים. זה כצעד ראשון. השאלה היא עכשיו, איך אנחנו לוקחים את זה עוד צעד אחד קדימה? כי אם יש משהו שאנחנו יודעים להצביע עליו בנציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, שגם כשהחוק הוא פנטסטי, הוא עדיין לא תמיד עושה את העבודה. ואני חושבת שזו השאלה האמיתית. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על התאמרות בעבודה, זה איזשהו מונח שהוא מאוד התנהגותי, ושכאמור מאוד קשה לנו להגדיר אותו, אז השאלה היא איך אנחנו גם אוכפים את זה, ואיך אנחנו גורמים למעסיקים לא להגיע בכלל לסיטואציה שאנחנו צריכים לדון בהתנהגות מסוימת, האם היא הייתה התאמרות או לא. אני חושבת שזו בעצם השאלה הבאה שאנחנו נדרש אליה. זאת אומרת, מה שאת אומרת שהחוק מביא להעלאת המודעות יותר מהמטרה של החוק ככלי משפטי? אני חושבת שהערך המוסף הראשוני המיידי שיש לנו, זה קודם כל שאנחנו מדברים על זה, עצם העובדה שהצעת החוק נדונה, זה כבר מציף הרבה מאוד כנסים ודיונים ושיחות על, אנחנו מבינים שזה כבר לא איזושהי בעיה של אדם כזה או אחר, אלא זה משהו שקיים ואנחנו צריכים להתמודד איתו, אבל לטווח היותר ארוך, כן, זה משהו שאנחנו נצטרך לטפל בו ברמה התנהגותית, כדי ליצור שינוי שהוא שינוי גורף ולא רק שינוי ספציפי או איזשהו פסק דין, שאני בטוחה שתכף נעמי גם תרחיב על המקרים האלה, לא איזשהו מקרה פרטני או איזשהו היבט מסוים של חוסר תום לב, אלא משהו שהוא ספציפי ואנחנו יכולים להגדיר אותו. תודה. נעמי, אני כמי שהיא עוסקת בזה ביום-יום.
אז אני אומרת... כן, אני אחדד רגע את השאלה. בבקשה. אני אחדד את השאלה שרציתי לשאול אותך. זה כמובן למה אנחנו צריכים את החוק, ובפרט שבפסק דין מני נפתלי קובעת השופטת במפורש, והיא פוסקת פיצוי על התאמרות בעבודה, על סמך הצעת החוק, אבל זה ברור שזה תופעה פסולה. בכל מקרה, מפסק הדין עולה, שמדובר בתופעה פסולה, שהיא אסורה גם אם החוק לא קיים. חד וחלק. אז למה אנחנו צריכות את החוק? ובכן, אז זה מה שאני אמרתי. אני חושבת שצריכה לספר בקצרה על הפסק הדין, אולי יש כאלה שלא יודעים. את יכולה בשני משפטים את העובדות? שיצביע מי שלא יודע מה זה פסק דין מני נפתלי נגד שרה. גברת שרה. נתניה. כן. לא, שלומית שמעה את זה. לא, האמת, תנו לי דקה לפני שאני אכנס לתוך הנושא הפרטני שנוגע למני או לגיא. שניהם עובדי משרד, סליחה, מעון ראש הממשלה, זה כן, משרד ראש הממשלה, מעון ראש הממשלה. אבל לפני כן, תרשו לי לומר את דעתי. אני חושבת שלא צריך חוק. אני חושבת שהחיים יותר חזקים, הפסיקה יותר חזקה, והפסיקה התקדימית יכולה רק לשפר עוד ועוד ועוד ולהעצים את הנושא, כי אני למשל לא קוראת לזה התאמרות, אני קוראת לזה התנכלות תעסוקתית. ואני חושבת שמהמילה התאמרות מרגישים מין כזה, יאללה עושים לו בכוונה. לא. התנכלות תעסוקתית משמע, אני נכנס למקום העבודה שלי בבוקר בצהלה, ויוצא בערב או אחר הצהריים כבוי. זו התנכלות תעסוקתית. עכשיו, מה נעשה באמצע? זה העובדות. לכן, להכניס את זה לתוך מסגרת, לתוך ריבוע, מלבן, כלשהו, אפילו לעיגול, זה מסוכן. ואני נותנת את הדוגמה כל פעם מחדש על דווקא על חוק איסור הטרדה מינית. יעל דיין בשעתו, ואני לא זוכרת אם הדרה הייתה או לא, בכל מקרה, פרנסיס ואני היינו במחלקה, בפן המשפטי של שדולת הנשים, יעל דיין ניסתה פעם אחר פעם להעביר את הצעת החוק, והייתה התנגדות בכנסת בלתי רגילה של מפלגות שהם, שראו בזה פריצה נוראית לאמונות שלהם. אני לא רוצה להרחיב את הדיון על זה. עכשיו אנחנו רואים את המתאבדים למיניהם, אבל זה בסדר, המתאבדות. והיא ניצלה מומנטום של יום האישה הבינלאומי, ואז איז העבירה, הצליחה להעביר את החוק. נכון. אז איז העבירה, עכשיו, החוק הוא לא טוב. החוק הוא יותר מדי קיצוני, ואי אפשר להמעיט ממנו, אז מנסים לעקוף אותו, לעגל אותו, בשביל מה? יכול להיות שהטרדה מינית, אוקיי, החוק קיים. התנכלות תעסוקתית, לעניות דעתי, זה להכניס למסגרת דבר שהוא הרבה יותר רחב ממסגרת. כי יכולה להיות גם התנכלות תעסוקתית או התאמרות, כפי שאתם קוראים את זה, אחת ויחידה. והיא פוגעת באדם והוא מאבד את המקצוע שלו. כשקוראים לו מטומטם ולא יודע דבר בפורום של ההנהלה רחבה, הוא גמר את הקריירה. וזה מסופר, הרי אנחנו ידועים כאלה שמספרים את זה, אם זה ברשתות החברתיות ואם זה מפה לאוזן. האיש גמור. הוא תמיד יקרא, זה אתה ש... אני לא מעודדת את החוק הזה. יותר מזה. כראשת האגודה לחקר... לא, אפילו לפני. אני העליתי את הטענה של מובינג ובולינג יחד עם חברתי בטי מצר מהסתדרות לאומית. העלינו את הנושא שתפס הרבה מאוד מקום בארצות הברית. ו... העלינו את זה, והראשון שהזמנו לאירוע
היה את, את לא חברי, אלא את המחבר של הספר איתן מירי. ודובר אז על התאמרות, התנכלות, כל דרך שהיא, שהיא שלילית במקום העבודה. לא הייתה הצעת חוק. לא חשבו עוד בכלל על הצעת חוק. רק אחרי דיונים ודיונים נוספים וימי עיון שעשינו בנושא הזה, מה התגבש משהו פוליטי. לעניות דעתי, שוב אני אומרת, לא טוב. כן. עכשיו, מה שאלת אותי? נתת לנו תשובה. אני אספר על מני. תראו, מגיע מאבטח, מאבטח אישים, ששש שנים שרת, והאמת היא, כשאני אומרת לשרת, זה במונח הטוב, עמד לרשות, אמר לי לא אחת, אני הייתי, שמתי את עצמי בפרונט, בקדימה, לספוג את הכדור כשמאחוריי אומרת גברת נתניהו. דהיינו, הוא היה המאבטח האישי של גברת נתניהו ושל ילדיה במשך שש שנים. אלא מאי, האדם, אדם נשוי, יש לו ילדים, וכמאבטח הוא ידע שכמו שחקן כדורסל, היום יגיע והוא לא יוכל יותר, והוא ניסה להיכנס לשירות המדינה, לתפקיד ציבורי, בשירות הציבורי. והנה התפנתה המשרה של מנהל המעון. והוא ניגש לגברת נתניהו, והוא קרא לה תמיד גברתי, ואמר לה, אני מציע את עצמי. והיא אמרה, בשביל מה? אתה הרי מרוויח עוד באותם ימים 1,500 שקל ליום. תקשיבו כמה הוא הרוויח, כמאבטח אישים. ופה אתה תיכנס למשהו נמוך בהרבה, הוא אמר, אני דואג, רוצה לדאוג לעתיד המשפחה שלי. שיהיה להם, שיהיה לי מקום פרנסה בשירות הציבורי. והיא לא יכלה לעמוד אל מול זה, ונעשו לו כל המבחנים הפסיכומטריים והפסיכולוגיים והגרפולוגיים והפוליגרפיים למיניהם. ואז הוא מתחיל לעבוד, ומה קורה? ואז הוא התחיל לעבוד. בהתחלה... למה התנגדה? כי היא אמרה שהוא לא יחזיק מעמד, כי הוא הרוויח הרבה יותר, ופה הוא לא יחזיק... למה התנגדה? אני עד היום לא יודעת. סליחה? הוא עבר את המכרז. עבר את הכל. ולא, הוא לא יצא למכרז. הוא לא עבר מכרז. והוא התקבל, כי מאחר וזה היה דחוף, אז הוא התקבל כממלא מקום. ומשום מה, היחסים היו מצוינים. הוא שם לב שמידי חודש מחתימים אותו על חוזה לחודש. הקשר שלו היה עם סיידוף, הסמנכ"ל תפעול שהיה אחראי על המעון, והוא שאל אותו למה. הוא אמר, עזוב, זה פרוצדורלי, כי אתה ממלא מקום, ועזוב, אל תתייחס לזה, תחתום. ומדי חודש לחודש הוא חתם, הוא אמר, אבל אתה הבטחת לי שאם אני אהיה פה שנה שלמה, כי אף אחד לא יחזיק שם שנה שלמה, אם אני אהיה שנה שלמה, אתה תיתן לי את תדאג שאני אקבל את הקביעות, ואז אני אוכל לעבור למקום עבודה אחר בתוך שירות הציבורי, בתוך השירות המדינה. האם ההתאמרות באה לידי ביטוי רק בעניין של הערכת החוזה מדי חודש? לא, מה פתאום. אז נשמח לשמוע. זו הייתה שאלה המנחה, שימי לב. איזה סוג של התאמרות? סי ההתאמרות הייתה שהגברת נתניהו ביקשה וזה סי ההתאמרות הייתה שהגברת נתניהו אחרי 20 חודש שהוא שירת אותה נאמנה בתוך המעון יום, צהריים, ערב, לילה, שישי, שבת, לא, כאשר הוא נדרש לא להביא את הילדים, לא, סליחה, להוציא את הילדים מהמעון כשחוגגים את ערב יום העצמאות, כי זה לא מקום לילדים. וכאשר
כאשר הוא לא היה באף אחד מהחגים עם המשפחה, זה לא חשוב. כאשר הוא נקרא באמצע הלילה עם אותה שקית חלב שהייתה מפורסמת, זה לא חשוב. עשי היה כאשר הגברת נתניהו אמרה לו להזיז ארון ממקום אחד למקום אחר, בחדר אחר, והארון מלא קלסרים. והיא אסרה עליו להוציא את הקלסרים. והוא ניסה יחד עם גיא השני להרים את זה, וזה היה בלתי אפשרי. אז הוא הוציא את הקלסרים באותו סדר שהם היו, והעביר את הארון, ושם את הקלסרים באותו, זה קלסרים אישיים שלה, שם באותו סדר שהם היו, ובפורום רחב ביותר, כולל דוקטור ברקוביץ' שמטפל בה, חבר שלה, היא אמרה לו, תגיד לי, אתה הוצאת את הקלסרים כשהעברת? הוא אמר, אני עשיתי מה שביקשת. היא אמרה, אני לא מאמינה לך, אתה הולך עכשיו לפוליגרף. הוא לקח, כמו שהיה לו את הקוס ביד, שם על השולחן ואמר, אני הולך. זה היה השיא, זה היה הרגע המשפיל ביותר. אותו דבר היה גם עם גיא. גיא היה זוטר ביותר, הוא היה העוזר שהיה ממלצר, שהיה מכין ארוחות לראש הממשלה או לגברת ראש הממשלה, כאשר הוא התבקש, גם מני היה מכין, אבל בכבוד. והיא קינתה אותו בשמות. היא אסרה עליו להביא למים כי הוא נראה... ככה היא עשתה, והיא לא מכחישה את זה. היא השפילה אותו בעיני אחרים, בעיני העובדים האחרים שהוא כבד, והיא כל הזמן הראתה איך הוא הולך. היא קראה לו חזרה להגיע מהבית משום שהוא לא אמר לה לילה טוב, אבל הוא אמר, אני אמרתי לראש הממשלה, הוא אמר, ואם אני הייתי רוצה כוס מרק, אתה צריך לבוא אליי ולהגיד לילה טוב, אתה לא עוזב. אני חושבת שזה מה שהכי הפריע לשופטת בפסק הדין. עצם העובדה שהיא החזירה עובדים ב-12 בלילה, שלא אמרו לה להתראות לפני שהם הלכו. נכון. היא גרמה לכך שמני היה צריך לנסוע לקיסריה ולהביא את הקרטון חלב במקום את השקית ביום שישי בלילה. אנחנו לא מדברים על התנהלויות כאשר הוא עושה סידור עבודה לעובדים, היא לוקחת, מוחקת את זה ואומרת, אצלי בכל משמרת תהיה אישה וגבר, אישה וגבר. וכאשר אין אישה, אז הוא אומר, אז תתלבש כאישה. אנחנו לא נרחיב את הדיבור על זה. יש לי שאלה, אין ספק. לא, אני רוצה להגיד לכם, זה כואב לי. לי, נעמי לנדאו, כמי שמייצגת עובדים, כואב לי שעובדים מגיעים למצב שהם צריכים להוציא מהפה את הסבל שהם סבלו. וזה קורה לי היום, ותרשו לי, כבר אמרו לי את זה לא אחת, שאני משמשת פה היום לכאלה שמתנכלים להם ושיכולים היו לפנות למשטרה. על סוגי ההתנכלויות האלה, אבל הם מוצאים אוזן קשבת ויכולת ניהול טובה יותר של המקרה שלהם מאשר המשטרה, וחבל שכך. תראה, אמרת מקודם לשאלתי שאת חושבת שלא צריך את החוק. ואף על פי כן, כשקראתי את פסק הדין, ולמרות שהחוק כמובן עוד לא נכנס לתוקף וזה רק הצעת חוק, היה נראה שהשופטת כן עשתה שימוש בו, כי היא דיברה לה והייתה מודעת לתופעה הזאת. האם דווקא נוכח פסק הדין, למרות שהחוק לא בתוקף,
האם זה לא משקף לנו שבתי הדין בשלים להצעת החוק, לתת פיצוי לפי החוק, כי בסופו של דבר אולי החיסרון בזה שלא קיים חוק, זה שבית הדין לא... לא מה? לא מחויב, מחויב זה אולי לא המילה הנכונה, כי הפיצוי לפי הצעת החוק עומד על סך 120. של 120 אלף שקלים, בדומה עד, תודה על ההערות מהקהל, עד 120 אלף שקלים, ובדומה לחוק למניעת הטרדה מינית. ובכל אופן אנחנו כן רואים שהשופטת התייחסה לסכום הזה, זה פתאום יש לנו איזשהו סמן ימני שנותן לנו אפשרות לקבל פיצוי שאולי אלמלא החוק. אנחנו לא נקבל את הפיצוי הזה. תרשי לי, אני רוצה לענות על זה אז בשתי מילים, כי אני גם רוצה לשמוע את הדרה. בוודאי, בשתי מילים. טרם כניסתו לתוקף של חוק הפלטד. כן. שנות ה-70? פיצויים לנפגעי תאונות דרכים. נו טוב, כולם פה עורכי דין. לא, לא כולם עורכי דין, ממש. חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים, שהוריד את הנושא של האחריות והשאיר רק את נושא הנזק, גובה הנזק להוכחה בבתי הדין, בבתי המשפט, סליחה. כבר כשהייתה הצעת החוק, התחילו להתייחס אליו והסתכלו בכלילות על, על חובת ההוכחה של האחריות עצמה. אז הסתכלו על זה. מישהו בא נגד זה, מישהו הציע, ודרך אגב יש פסקי דין, שטענו את הטענה של איך זה טרם כניסתו לתוקף של חוק הפלטד, כבר מתייחסים אליו. ובכן, זה מה יש וזה מה שעשו. ולא קיבלו טענות כאלה כדי לפסול פסקי דין. אני חושבת לא, שלא קראת, לא אני חושבת שלי. שלא נקרא פסק הדין השני, שהוא הרבה יותר חשוב בעיניי. זה פסק הדין של גיא אליהו, שניתן לפני חודש וחצי, שסגר את המעגל לשופטת. היא חשבה באמת שהיא תצג ידי חובתה אולי בזה שהיא תפסוק דמוי הצעת החוק, אלא שבפסק הדין השני היא מסבירה בהסבר מאוד רציונלי, מאוד עקבי, איך היא מגיעה לתוצאה בללא היזקקות להצעת החוק. כך שאני לא, אני חושבת שצריך להשאיר את זה כלא להיזקק להצעת החוק, כי אני חושבת ש-120 אלף שקל זה לא סכום. כי כשאנחנו מדברים על התנכלות במקום עבודה, אנחנו מדברים שההתנכלות קיימת גם אצל בכירים ביותר, שמתנכלים מהם, ועיקר זה נעשה, כי הפירמידות נעשות, זה פירמידה. כן. ככל שאתה יותר, יותר בכיר, אז יותר אין לך ספייס, אין לך מרחב. ואז, אנחנו מתקרבים ה-120 אלף שקל, זה כלום. ולכן אני רוצה עוד לשמוע עוד קצת רגע. איתן רצה לומר משהו על השאלה, ונעבור לידה. קודם הדרה, ואחר כך אני אגיד למה אני חושב שצריך את החוק. בסדר גמור. הדרה, אני נשמח לשמוע מה את חושבת. כן, אני אעלה מספר נקודות. ראשית, אני חושבת שהחוק הזה ישנה תרבות. אני אומרת את זה ממש בקצרה. זה כמו החוק למניעת הטרדה מינית. הרי הייתה פסיקה גם לפני החוק למניעת הטרדה מינית. ובכל זאת, כשבא החוק למניעת הטרדה מינית, כל הנושא נהיה הרבה יותר ברור. גם כל הנושא של התרבות של אי-הטרדה התחילה לחלחל. אותו דבר בנושא של התעמרות בעבודה. החוק הזה אמור לשנות את התפיסה שלנו לגבי עצם איך אנחנו מתייחסים למערכת היחסים שבין העובד למעסיק, למערכת היחסים שבין עובדים בינם לבין עצמם. אני שמעתי עכשיו על בחירה מאוד במקום עבודה מאוד גדול, שהמעסיק שלה, שהוא ראש היחידה, ממש התאמר בה, ייבש אותה, ממש ייבש אותה. עכשיו, בן אדם בכיר, זה דרך אגב פסק דין אורלי פרט, בן אדם בכיר שמתייבש, זאת התעמרות בעבודה. אבל כאשר אנחנו משאירים את זה ברמה של תום לב, גם בתי הדין לעבודה לא עד הסוף יודעים מה לעשות. שתהיה התעמרות בעבודה, התעמרות, התנכלות, לא חשוב מה השם. זאת נקודה אחת שאני רוצה להעלות. נקודה שנייה שאני רוצה להעלות, זה אנחנו יכולים מאוד לשמוח
על פסק הדין הזה. אני רוצה להזכיר למשפטנים שבינינו, אם אתם זוכרים את פסק דין, צ'יבוטרו נגד אברהם. זאת הייתה עובדת שעבדה 7 ימים בשבוע, 365 ימים בשנה. אחרי 7 שנים היא רצתה יומיים חופשה, שבת כן, שבת לא, והמעסיק לא נתן לה. למה? כי תרבות העסקה הייתה שונה. זה שינה תרבות. חוק שעות עבודה ומנוחה שינה תרבות. נקודה נוספת שאני רוצה להעלות, אני מדברת בקצרה, כי אתם כבר חסרי סבלנות. נקודה נוספת שאני רוצה להעלות, זאת הנקודה של גברת נתניהו. אנחנו מקבלים את כל הנושא הזה בצורה מאוד מוגדלת, גם בעזרתה של נעמי כמובן, שעזרה לכל הנושא לגדול. גברת נתניהו וכל מערכת היחסים, בתי הדין לעבודה נתנו את דעתם, ובאמת העובדים, הפער בין העובדים לבין המעסיקה היה מאוד גדול, והנושא הזה עלה. אנחנו נתקלים בנושא הזה מדי יום במערכות יחסים בין עובדים למעסיקים, בין עובדות למעסיקים, בלי קשר לנושא המגדרי, ואנשים פשוט לא מעלים את זה, בין היתר, בגלל שהם מפחדים למקום משרתם, והדברים ידועים, אני לא ארחיב. אני רוצה להעלות נקודה נוספת בנושא של מעסיקים. הייתה פה גברת אחת שאמרה, תראי, אין בפאנל הזה אף אחד שמייצג מעסיקים. ובאמת, אולי החוק הזה הוא חוק אנטי-מעסיקים. אני לא חושבת שזה חוק אנטי-מעסיקים. ראשית כל, ברור לנו שברגע שהתנהגויות מוגדרות, וזה לא אומר שום דבר שכל ההתנהגויות שמנויות פה בחוק, בהצעת החוק, אלו הם, זה לא הצעת חוק פונץ' בננה, זה עוד לא התקדם. אז כל ההתנהגויות האלה, ברגע שהן מוגדרות, אז המעסיקים ידעו מה לעשות ומה לא לעשות. דבר שני, זה יסייע למעסיקים, להעמיד לדין משמעתי עובדים בכירים שמתאמרים וכפופים להם. היום מאוד קשה למעסיקים לעשות את זה, במיוחד במקומות שיש שם הסכמים קיבוציים. במקומות שיש הסכמים קיבוציים, כמובן שהעובדים מוגנים, הדברים ידועים, ולכן המעסיקים מפחדים לעשות צעדים. ברגע שעובדים מתלוננו על התאמרות בעבודה, המעסיקים ירגישו יותר משוחררים, ואנחנו יודעים על הרבה מאוד מקרים שבהם הממונים על עובדים יותר זוטרים, פשוט מתנכלים לעובדים על רקעים שונים מאוד. אם תשימו לב ותקראו בהצעת החוק, אתם תראו שהתנכלות היא כל מיני דברים שמוגדרים כהתנהגות חוזרת ונשנית, שהתוצאות שלה הן שליליות כלפי המועסק. חוקים ברוח הזאת אין לנו בצורה מאוד ספציפית בחול. בחול יש חוק שנקרא, למשל באנגליה, יש חוק שנקרא הרסמנט, חוק של הגנה נגד הרסמנט בכלל, לא בעבודה. ולוקחים את הנורמות העיקריות של חוק ההתנכלות בכלל, ומיישמים אותם על התנכלות בעבודה. אני חושבת שהחוק שלנו על התאמרות או התנכלות בעבודה, זה אחד מהחוקים המודרניים ביותר בעולם, בנושא הזה, שזה חוק שמתייחס ספציפית להתנכלות במקום עבודה. ולכן אני חושבת שמעסיקים לא צריכים כל כך לחשוש מזה. יכול להיות שצריך קצת להגדיר שם יותר את המעמד של המעסיקים, אבל אני בטוחה שמעסיקים ייהנו מהחוק הזה ממש, ממש באותה מידה, בעיקר בארגונים גדולים. נכון שכאשר מדובר בשני עובדים, כאשר זה חברת איש אחד והוא מעסיק מישהו, יכול להיות ששם תהיה בעיה יותר גדולה. אבל אני בטוחה שאפילו נעמה תסכים שהיא לא רוצה שאצל מעסיקים תהיה התאמרות בעבודה. נכון, זה ברור. זה אינטרס של המעסיק, כמו ששירי אמרה מקודם, מבחינה כלכלית. זה יותר כלכלי לי שלא יהיה לא התאמרות בעבודה ולא... גם מבחינה כלכלית, בוודאי. אבל אם אנחנו צריכים לדבר אל מייצגי המעסיקים, אנחנו הולכים לדבר על הכסף, זה הכי טוב, הכי יעיל. איתן. בבקשה. אז ככה, החוק הזה הוא לא נגד מעסיקים, החוק הזה הוא בעד. הוא בעד המון דברים. הוא קודם כל בעד סביבת עבודה מכבדת,
הוא בעד פריון. רק אנקדוטה שב-2011 נפגשתי עם בני פפרמן ממשרד התמ"ת דאז, והפעלתי עליו לחץ פיזי מתון לעשות את המחקר. והוא אמר, עזוב, זה זניח. אמרתי, בני, לפחות 2 מיליון ימי עבודה בשנה, כל שנה הולכים לאיבוד במשק כתוצאה ישירה. אז הוא אמר לי, אתה מגזים. אבל מי שמכיר את בני יודע שהוא ג'נטלמן. אחרי שהוא עשה את המחקר, הוא טלפן אליי ואמר, אתה זוכר שאמרתי שאתה מגזים? צדקתי, אבל הכיוון ההפוך. זה הרבה יותר משני מיליון. עכשיו, אנחנו יודעים שהחוקים... האם אנחנו צריכים את החוק? בעיניך? כן, כן. החוקים מדדים אחרי המציאות. אני יכול להביא לכם כאן דוגמאות מזעזעות ומקרים שנגמרו בטרגדיות, אבל אני אומר ככה, גם פעם לא היו חוקים נגד עבדות, אחר כך היו חוקים נגד עבדות. אנחנו, hopefully, מתפתחים. אני מקווה שגם לכיוון הנכון. זה במקרו, אבל במיקרו אני רק אתאר לכם אירוע קצרצר בבית דין לעבודה כלשהו. האדם מספר את כל מה שעשו לו, ובקיצור הפכו את חייו לגיהנום, מני נפתלי זה תותים על ידו. ואז אומר לו השופט או שופטת, לא נעים לי, בקול מאוד אמפתי, אבל נותנים לך פיצויי פיתורים, מה אתה רוצה? ואז אני רואה את הלקונה הגדולה הזאת, שלא יכולים להבין לאן רשע יכול ללכת במערכות סגורות. ואני אומר לכם, אני לפעמים אומר, הגעתי לתחתית של הרוע והרשע, ואחר כך אני מגלה שמתחת לזה יש עוד מרתף. שבעצם הסיפור שלך מראה לנו איך בתי הדין, או חלק מבתי הדין, חלק מהשופטים, לא מצליחים להבין את הסוגיה, את הבעיה, ברמות באמת מאוד... שפשוט יעשו להם ימי עיון. אז עושים להם ימי עיון, לפעמים זה לא מספיק, וצריך, אני חושבת שזה עניין של תהליכים, כמו פיטורי נשים בהיריון. כשאודליה הקימה את מערך האכיפה, שהרעיון היה לייצג עובדות שפוטרו בהיריון מתחת לחצי שנה, שאנשים אז לא ידעו שאסור לפטר עובדת בגלל הריון, אלא רק אחרי חצי שנה לפי חוק עבודת נשים. והמטרה שלה הייתה להציף את בתי הדין, והיום זה די... ידוע לכל של לא מפטרים גם פחות מחצי שנה אם זה בגלל ההיריון. אז אני בהחלט מסכימה למה שאתה אומר שזה תהליכים והחוק אמור לסייע. אנחנו לקראת סיום ואני רוצה לשאול את שירי שתי שאלות. קודם כל אני רוצה שתספרי לי את הסיפור שהבטחת שתספרי על אודליה, כי אני סקרנית. אז בואי תספרי על אודליה ואז אני אשאל אותך את השאלה שרציתי לשאול. אז הזיכרון שלי מאודליה הוא מאוד פשוט, כי זה היה ביום הראשון שלי בעבודה בנציבות שוויון הזדמנויות בעבודה. איכשהו היום הראשון שלי היה דווקא יום אסטרטגיה שעשינו לנציבות שוויון. רגע, אני רק אגיד בסוגריים שמי שלא יודע, אודליה הייתה גם חברה בוועדה המייעצת לנציבות שוויון הזדמנויות בעבודה. נכון. ואני ממש ממש זוכרת שהיינו בחדר הרבה מאוד אנשים, גם היו אנשים מחול, וזה היה היום הראשון שלי בעבודה, אז לא ממש הכרתי שמות, לא הכרתי פרצופים, אבל אני לחלוטין זוכרת את הרגע שאודליה נכנסה לחדר, אי אפשר היה לפספס אותה. זאת אומרת, זה לא רק התמונה, צריך להבין את התלת מימד של אודליה, בשביל להבין כמה שהיא, לא היה ניתן לפספס אותה כשהיא נכנסת לחדר, אבל היא ישר לקחה את זה למקום המאוד מקצועי ולמקום המאוד חברי הזה של כשהציגו אותה בפניי ואיכשהו דיברנו, ואני זוכר, דיברנו על השוואת זכויות לאבות לגברים במסגרת נציבות שירות המדינה. אבל אני חושבת, אז קודם כל זה הזיכרון שלי מאודליה, אבל מה שאני לוקחת בעיקר מאודליה זה דווקא את התיק של שרגע קורן. אני לא אספר על התיק, תיק קצת מורכב, אבל בבסיס שלו עמדה טענה של אפליה מחמת גיל. הוא שינה את קורות החיים שלו כדי להתקבל למקום עבודה, ועלתה שם שאלה מאוד קשה, אם מדובר באפליה או לא. הוא הצעיר את עצמו ב-10 שנים על מנת להתקבל. מה שהיה מדהים אצל אודליה זה לראות, קודם כל, את היצירתיות המשפטית המדהימה שלה, באיך לנתח את התיק הזה, במנותק מהשאלה של האם הוא שיקר או לא. זאת אומרת, זה היה להתקטנן, אלא לקחת את זה למקום מה היה צריך להיות שם מלכתחילה ברעיון העבודה. מה שהמדהים זה לראות את אודליה כליטיגטורית, איך, אגב, אנחנו מדברים על התאמרות, על בולינג, על הרסמנט,
על הכבוד הטוטלי שהיא נותנת לעדים שנמצאים, ושהיא, גם אם היא יודעת שהאמת היא לא בדיוק נר לרגליהם, כבוד מדהים ובנעימות, ובאמת, זה, יצאנו מהדיון, אני והמתמחה שלי, ואמרנו, טוב, זה היה שיעור לחיים לראות את אודליה חוקרת, אז זה ככה הזיכרון שלי. אני מסכימה, אני למדתי ממנה להיות עורך הדין, להיות ליטיגטורית. תודה. אני רוצה לשאול אותך שאלה ככה לקראת סיום. אנחנו מדברים על הצעת החוק, ואנחנו מדברים על דרכי אכיפה של החוק, כי בעצם, אני חושבת שאחד הדברים שכולם יסכימו איתי פה בפאנל, שיש לנו המון חוקים מעולים במדינת ישראל בנושא של יחסי עבודה, אבל אין מספיק אכיפה. ואני מסתכלת על הצעת החוק הזאת, ואני חושבת שהיא הצעת חוק, באופן אישי, אני חושבת שהיא הצעת חוק מאוד יפה, והיא מאוד חשובה, והיא באמת יכולה למגר תופעה שהיא פסולה. אני חושבת שכולם יסכימו פה, עובדים, מעסיקים, כולם יסכימו שזו תופעה פסולה, והיא באה למגר. ובעצם אני אומרת, אבל מה יעזור לנו עוד חוק יפה אם לא תהיה אכיפה? ואני ככה חשבתי לעצמי לקראת היום, האם הנציבות זה אכסניה מתאימה, נציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, לטפל בנושא של מניעת התאמרות בעבודה. זאת אומרת, בפרט ביחס למה שאמרנו ככה בתחילת הדברים, שלא רואים הבחנה מגדרית בהתאמרות. אז האם את רואה בזה סוג של אפליה אחרת אולי? אנחנו יודעים שיש רשימה ארוכה של סוגי אפליה. האם את חושבת שזה משהו שהנציבות זה יהיה המקום המתאים? אז ככה, אין ספק שבהרבה מאוד מהמקרים שאנחנו מטפלים בהם שהם אפליה או לצורך העניין חשד לאפליה, יש מימד בלתי מבוטל של התאמרות. לא הייתי לוקחת את זה, לא הייתי מותחת את זה רחוק לשאלה, לשלב הרעיון בעבודה, אולי כן, לא יודעת, לא הקדשתי לזה מחשבה, אבל אין ספק שאנחנו רואים הרבה פעמים את המקרה של העובדת שהודיעה להיותה בהיריון או שחוזרת מחופשת הלידה, ו מה שאנחנו קוראים לו בעגה המשפטית, סוללים את דרכה החוצה, אז זה אולי הדרך העדינה, אבל אין ספק שהיא חובה התאמרות, בין אם זה מה שאמרתם, ייבוש או מה שזה לא יהיה, אין ספק שזה סוג של התנכלות, התאמרות. אני חושבת שלתת לנציבות שוויון לטפל בזה, זה לא יקיף מספיק. רגע, בהינתן שיוסיפו לכם כוח אדם, כן? תקציבים, כוח אדם, זה בוודאי, בוודאי, בוודאי. אבל אני חושבת שזה כן עלול לפספס את המטרה, כי אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר רחב, זאת אומרת, זה לא רק העניין של השוויון, אלא זה ממש תרבות של איך אני מתנהל במקום העבודה. לצמצם את זה רק לענייני שוויון, אני חושבת שזה עלול לפספס. את העניין הרבה יותר גדול. רק ברשותכם, מה שאני לקחתי מפסק הדין, גם במני נפתלי, ואני חושבת שהיא גם ציינה את זה, השופטת פוז'ינין, בפסק הדין של גיא, היא דיברה שם על איזשהו משפט שאנחנו ראינו אותו גם בפסקי דין אחרים, אבל אני חושבת שהוא משפט מפתח. שהיא אומרת, העובדים הם לא פיונים על לוח שחמט. בעיניי זה משפט כל כך יפה. אנחנו רגילים בהתנהגויות מסוימות, תשימו לב כמה אנחנו משתמשים בז'רגון הזה של מה אני עובדת אצלו, או מה אני עובד שלו, כאילו שיחסי העבודה מאפשרים לי אוטומטית להתנהג בצורה כזו או אחרת. אנחנו מדברים בסופו של דבר על כבוד לבני אדם, על כבוד הדדי, בין אם זה במקום העבודה, בין אם זה מחוץ למקום העבודה, זה ההתנהלות שלנו כבני אדם אל בני אדם אחרים. ולכן אני חושבת שאנחנו מדברים, אין ספק על משהו יותר רחב. אני עוד פעם אומרת, לעתים השיום הזה בחוק כן עושה איזושהי עבודה, לפחות ברמת שיח, אין ספק שזה לא יהיה מספיק, ואין ספק שחוקים, בין אם הם טובים ובין אם הם לא, הם לא מספיק משנים, לא יכולים תמיד לשנות התנהגות תרבותית, עד שאנחנו לא ניקח על עצמנו כחברה, את הכבוד ההדדי, וזו אמירה שהיא אולי נשמעת קלישאתית, אבל היא כל כך רלוונטית, בין אם זה למקום העבודה ובין אם זה בכלל, עד שאנחנו לא נדע להתנהג אל האחר או האחרת בצורה שמה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך, זה לא ישתנה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשנות את הכפתור הזה בראש שלנו. תודה. אני אסכם את הדברים, ואני אגיד שמה שאני לוקחת מהצעת החוק זה באמת לתת שם לתופעה, ניימינג,
כי בעצם עד הצעת החוק הזאת, כולם ידעו שאסור להתנכל בעבודה ואסור להתאמר, אבל אף אחד לא אמר את זה בשם. אני חושבת שעצם העובדה שאנחנו יושבים פה בכנס הזה, והנושא הזה נבחר כנושא שהוא מאוד חדשני, והוא מאוד חשוב, ואין ספק, כולנו מסכימים לכך, לרמת החשיבות שלו. אני חושבת שזה כבר מראה למה הצעת החוק הזאת חשובה, למה חשוב שיהיה חוק כזה, על אף שזה נגזר מחובות תום הלב הכלליות, גם התרדה מינית בעבודה אסורה מכוח חובות תום הלב הכלליות. ועדיין היה צורך בחוק למניעת התרדה מינית, שעשה כאן מהפכה חברתית וערכית. יכול להיות שהצעת החוק למניעת התאמרות לא צריכה באמת להתמקד רק בעבודה, אלא חוק למניעת התאמרות כללית, כפי שדיברנו על זה. תודה רבה רבה לכל מי שבא היום.